בסרטון הזה אסביר לכם איך עובדת גדרת העידוי בקיטור. יש לה מעין ערובה שדרכה עולים העדים אל תוך הכלי. נתחיל עם מתכון פשוט, ירקות שורש, תחתכו כל ירק שאתם רוצים, תפוח אדמה, קישו, בטטה, ברוקולי וכו', שימו בתוך הגדרה, תניחו אותה על גבי סיר עם מים רותחים. תבלינים אפשר להוסיף באמצע, ממש מעט, לא צריך הרבה, כנל גם מלח. זהו, לוקח 20 דקות, בדקה, שתיים האחרונות, תוסיפו קייל או כל ירק אחר שהזמן שלו הוא קצר יותר, כדי שלא יתבשל יותר מדי. וזהו, 20 דקות עברו, וזה מוכן. הדבר הכי חשוב זה שמיצי הירקות נשארים בתוך הגדרה, להבדיל מבמבוק או מינרוסטה, כל כלי העידוי האחרים, אתם רואים? זה פשוט, זה מיצים של כל הויטמינים של הירק, תשתו.